לאחר שמבצעים את שמן הזית, לוקחים את מה שנותר ותוכנסים אותו לגליל, האורך שלו 27, קוטר 14. גליל כזה עובר ייבוש בחממות פתוחות במשך שנה, ואז הוא מוכן לשימוש בתנור. הוא לא גפת שיוצאת ישר מבית הבד עם מדעיו שמן, ואז זה בוער חזק מאוד. לאחר ייבוש של שנה וכניסות מסוימת זה בוער שעתיים בתנור, ונותן חום של 7,000 קילו קלוריות לעומת עץ רגיל שנותן באזור 4,000-4,500 קילו קלוריות. זה אומר שמשתמשים בהרבה פחות חומר לחימום בבית. מתחילים את זה עם... בקרטון יש שני גלילים עם קדח. הגלילים הקדח נדלקים יותר מהר, מתחילה עם שני הגלילים הראשונים, ואחרי 3 שעות מוסיפים עוד גליל, ואז כל שעתיים גליל. בקרטון יש 6 גלילים, זה יכול להספיק ליום של בין 8 ל-10 שעות בעירה. גפת הוא נהדר, החום שהוא נותן לנו 7,000 קילו קלוריות, ולכן משתמשים בהרבה פחות חומר. חסרונות של גפת, למי שלא אוהב, יש לזה קצת ריח של זית מחוץ לבית, לשון של זית, והוא משאיר גם קצת אפר במגירה. יש לנו חומרים אחרים שפותרים את הבעיה של הריח ושל האפר, וזה בריקים. הבריקים, יש לנו שני סוגים, אחד זה מעץ אורן, עץ אלון, סליחה, והשני מהשוח. היתרון של הבריקים שמגיעים ל-99% ניצולת, זה נסורת שהיא דחוסה, ללא דבקים ללא שום דבר. מדליקים, איך מדליקים? נותנים מכה, זה נשבר לדיסקיות, מדליקים את 4 הדיסקיות הראשונות ואחרי זה זורקים על זה גליל, כל גליל כזה בערך שעה וחצי. הבריקים מגיעים ל-99% ניצולת, כך שאין בכלל אפר. בעונה אנחנו נותנים מגירה, לא צריך לרוקן כל שבועות המגירה, בעונה מגירה. ללא עשן, החומר הזה מעשן טיפה בהדלקה וטיפה בכיבוי, בגלל שזה חומר רבש ודחוס, אין עשן. פתר בעיות שכנים, מקומות שהרובות הפריעו לחלונות של השכן, ואחד סבל מה... כי גם כן בעיר היום מבעירים עם תנורי עצים. אז זה פתר את בעיות השכנים. מוצרים נהדרים. בעונה, אנחנו נשווק את זה בעוד שבועיים, אין לנו גם את העץ, זה שכרגע חסר לנו. זה אלון מבוקש שמגיע מצפון איטליה, חומר נהדר. הוא גדל בצפון, הוא מאוד מאוד צפוף, לכן הוא גם בוער הרבה זמן. גוש כזה הוא כבד, הוא גם כן בערך שעה, שעה וחצי, והוא מגיע בשק של 13.5-14 קילו, זה מספיק ל10 שעות חימום של הבית, בכיף. שק אחד. שק אחד. מגיע בשק ארוז. יש אפשרות לקחת את הכל בשקים בודדים אצלנו פה בעסק, או להזמין משטח הביתה. כמובן שיותר משתלם להזמין במשטח, אבל אנחנו מחזיקים מלאי, יש לנו מקום, אם שאין מקום אנחנו מחזיקים את זה. כל הדברים מגיעים במשטחים ארוזים. זאת אומרת, הגפת מגיע במשטח של 1 על 1, גובה 1.70 מטר, ארוז בניילון. העץ מגיע בכלוב של 1.20 על 1, גובה 2.20, ארוז בניילון, אותו דבר הדברים האלה. כך שאפשר גם כן לחסן את זה בחוץ. אין צורך במוצר. במשטח, כמה זמן בדרך כלל? הגפת מגיע משטח של 72 קרטון, זה מקביל לשימוש של 4 עד 4.5 קוב עץ. בדרך כלל זה המנה העונתית פה בעמק. הבריקים מגיע ב-117 שקים, זה למעשה 117 ימי בעירה, זה כבר עונה וחצי פה בעמק, או עונה בהר הגבוה. האלון מגיע ב-66 שקים, זה גם כן מנה עונתית. כלוב כזה מספיק לעונה בדרך כלל. ועלויות? עלויות. כשקונים את זה בקרטונים פה בעסק, אז גפת עולה, גפת עולה 45 שקלים, הבריקים גם כן 45 שקלים, והאלון 49 שקלים. כשמזמינים משטח הביתה, אלה כבר יורדים ל-25 שקלים, והאלון יורד ל-29 שקלים. בהחלט משתלם להזמין הביתה. כי זה כבר לא עובר דרכנו, פריקה, טעינה, כל מה שצריך, ישירות. אבל כדי לדגום את המוצרים אנחנו מחזיקים את הכל במלאי. גם את זה, זה ג'ל נהדר להדלקה, הג'ל האקולוגי שמגיע מאוסטרליה, חומר ירוק לחלוטין, אנחנו משמש למנגל. מי שמתקשה בהדלקה עם כל מיני זרדים וכל מיני שטויות, אין צורך, שמים ממש טיפונת מהדבר הזה, על בריקים או על ג'ל, ממש טיפונת, פס כזה. יש פעולה, הופכת לאדומה, הגחל הופך להיות אדום, תפס אותו, ובזה נגמר הסיפור, לא צריך לנפנף וכל מיני שמן, נייר טואלט, כל מיני סיפורים שמניפים לאנשים. זה אש, תכף נראה את זה מתחיל להיות אדום, אבל תכף זה רפאים דלק לנו ואנחנו נחבש, אבל לא כן לא רואים כלום. לא רואים כלום. עוד זה דולק. כן, זה דולק, אנחנו נחבש. רואים שזה דולק. נראה לאור, לא אולי זה לא הזווית הנכונה. לא, הייתי עם אור, אתה רוצה... יש לכם דברך?
לא, אין לנו. אוקיי. אתה מוכר? אני עובד עם אנשים שבונים תנורים. תנורים, מסבירים שבונים תנורים. עובד עם כאלה, אפשר לשלוח אותם ישירות אליכם הביתה, ממש לפי הזמנה. אנחנו בהתלבטות.